בחודש הרחמים והסליחות היו כמה מנהגים, מנהג ברצלונה וקפה אלול. מנהגים אחרים, רק בסכת ימי תשובה, מנהגים של חודש שלם, של עלי אליי ההרה, שראש חודש אלול, הקדוש ברוך הוא מזמין אותנו למידת הרחמים, להפוך את מידת הדין למידת הרחמים. מנהג אשכנז דווקא במוצאי שבת. יש חלק מהסליחות שאנחנו נגיד שהן מדגישות את העניין הזה שזה עכשיו מוצאי שבת. לקט יושר הוא הסביר את העניין הזה ששבת זה יום שאין לו עסקים, יש לו פנאי ללמוד, וזה זמן שאנשים יש עונג שבת. אין השכינה שורה לא מתוך עצבות, לא מתוך עצלות, אלא מתוך שמחה. והשליחות צריכות להיות מורכבות גם מרינה וגם מתפילה. תקיעה, גם תרועה. גם בכי, גם זוחלים ורועדים, וגם שירה גדולה. בכלל, הרבה מהשליחות יש דברים שהם נראים לא מתואמים לנו. זוחלים ורועדים. נעיין דקה בסליחה שמוצאי מנוחה קידמנו לך תחילה, שזה הזמן שקידמנו פניך להתחיל באמירת תפילה ותחנונים. יש התחלה חדשה במוצאי שבת, וגנונה גזעו בזעקם בעוד ליל. יש הרבה פעמים מתייחסים כאילו זה אמצע הלילה, אנחנו יודעים שזה לא אמצע הלילה. ובכלל כשאומרים זוחלים ורועדים, וזה לא אנחנו, אז היו פוסקים שאמרו דובר שקרים לא ייקון לנגד עיניי. אם זה לא בדיוק הלילה, אמצע הלילה, יש כאלה שנהגו להגיד סליחות ביום, אז דלג על המשפטים האלה. ואמרו אדמו"רים חסידים, וזה מאוד אמיתי, זה לא אתה שאומר את הסליחות. עם ישראל, אתה מצטרף לרבבות עמך בית ישראל, שיש הרבה בתוך הציבור שכן זוחלים ורועדים. אתה מתחבר לזה, אתה מתחבר לאנשים שכן בוכים, אתה מתחבר לכל עבודת התשובה, שאתה לא לבד, אתה חלק מציבור שלם, גם אם אתה לא בדיוק לא זוחל ולא רועד, אתה בא כגוף חזק, ואתה כן, אתה נשען על ישיבות גדולות, על קהילות גדולות. פעם הייתה לי חוויה, לא אדם רגשי מדי, ולא בוכה בתפילה, קשה לי, אבל כן, זה היה בחוץ לארץ, הייתי בבית כנסת, שהרב קוק התפלל, בקנדה, לבד שמה, ושם עושים תררם ענק מתחילת הסליחות, זה בעצם הכניסה לימים נוראים, ציבורים ענקיים מגיעים וחזנים גדולים. וכן, זה הצליח בכל אופן לי להתחבר לעוצמת שימים נוראים זוחלים ורועדים, וכן הצלחתי איזושהי דימה קטנה, והבנתי איזושהי כניסה גדולה לימים נוראים. אנחנו לא לבד, אנחנו חלק ממשהו ענק. כשמעיינים בכל הסליחות וכל הזעקה של י' ג' מידות הרחמים, שנתתף הקדוש ברוך הוא כשליח ציבור, והוא יורד ממידת הדין ומהפך את כל י' ג' מידות למידות רחמים, אז יש כאן תפילה, כך אומר הלבוש, תפילה חדשה, תפילה של תשובה. הכל בנוי על תפילה. הפסוקים שקודם זה פסוקי דזמרה. אחרי זה י' ג' מידות, שזו התפילה, זה המפגש עם הקדוש ברוך הוא, עם מידת הרחמים. אחרי זה תחנון, ואחרי זה קדיש תתקבל, שאין קדיש תתקבל, אלא אם כן זה אחר תפילה. אבל אומר הרב רוטנר, זה שונה מתפילה רגילה. תפילה רגילה זה בלחש. תפילה רגילה, אנחנו מדברים כנועים,
ובתוך העמידות שהקדוש ברוך הוא עובד בעולם הזה, ותפילות הסליחות זה משהו אחר לגמרי. תפילה של תשובה, תפילה שכשאילו אנחנו מתגנבים, כאילו מחתרת מתחת לכיסא הגבות בזמן שהוא לא זמן, מה אנחנו עושים פה באמצע הלילה? זה לא זמן שאנשים נורמליים מתכנסים, כי משהו לא רגיל בכל עבודת התשובה, שהיא משהו שמחוץ לטבע, משהו באמצע הלילה כמתגנבים, חותרים מחתרת מתחת לכיסא הכבוד, ובזה אנחנו מבטאים שאנחנו מבקשים רחמים מיוחדים, משהו מיוחד לגמרי, כאין מה שכתוב בירושלמי, כיוון שראה מנשה שצרתו צרה, לא הניח עבודה זרה בעולם שלא הזכירה, כיוון שלא הועיל לו כלום, והוא לחוץ, אומר זכור אני שאבי, מקריא אותי את הפסוק הזה בית כנסת, בצר לך ומצאוך. אם, הוא אומר, אתה למה? אני אנסה. אם הקדוש ברוך הוא עונה, מוטב, ואם לאו, והיו מלאכי השרת, מסתמים את החלונות, איזו תפילה, שאדם שבכלל לא מאמין, שבכלל שהוא מסופק עם התפילות תועלנה, והמלאכי השרת מתחילים להתערב, התפילה שלו לא תעלה, וסותמים חלונות, שערי שמיים, נסגרים אחד אחד. ריבונו של עולם, אדם שעבד עבודה זרה, עמיד צלם בהיכל, הוא לא שייך. אמר להם, אם הוא לא, אז למרות שהוא בא בבצר לך, הוא מחפש, אני נועל דלת לפני כל בעלי תשובה, לא אכפת לי כל המלאכים, אתם תשארו שם. אני עכשיו חותר חתירה מתחת כיסא הכבוד, ושמע תחינתו, הדעות הכתיב, והתפלל אליו ויתר לו, וישמע תחינתו וישיבהו. עבודת התשובה זה משהו חדש, מידה אחרת שאדם זועק, זה לא תפילה חרישית, צועקים וזועקים שפה משהו לא נורמלי, משהו צריכים לצאת מהכבלי החטא וצריכים, אי אפשר לפעול במידת הדין, זה אין ברירה, אני לחוץ, ועיקר עבודת ועניין הסליחות זה לחץ. לחץ, הכוונה שחייבים לקום באמצע הלילה, יש פה בעיה. יש פה משהו, אני חייב למצוא דרך, ואני אמצא את הדרך, והלחץ הזה של תפילת הסליחות, זה מה שחזל אמרו, שוב יום אחד לפני יום המיטה, ומכיוון שאתה לא יודע, אומר הבלזה, אתה לא יודע מתי יום המיטה, אז שוב כל יום. והסבירו שזה לא עצה וטיפ שכדאי לחזור בתשובה, כי יכול להיות שזה היום האחרון. זה פשוט שחזל אמרו, לא מצליח להסביר את הנקודה הזאת, ונקודה מאוד אמיתית ופשוטה, ששוב עכשיו לפני הימים של מיטה, זכור את בוריך בימי בחורותיך, בימי הבחרות, עכשיו זה הזמן. עד שלא יגיעו ימים שאין להם חפץ, שהם ימי זקנה, שבן כה, אז זקן בבית כנסת, הוא כבר, זה לא קשור לעבודה הגדולה, ושלא יתאו אתכם עם כל מיני משפטים, שאפשר בשנייה האחרונה לחזור בתשובה, ולא משנה רשע כל ימיו, חזל אמרו את זה, וזה ודאי נכון, אבל זה חלקי, זה פשוט שאין לו אותה טהרה, יש מציאות שננעלים, יש מציאות שהתשובה היא לא תשובה גמורה, הרמה אומר את זה, דברים פשוטים, שאדם יכול לפספס ואין זמן, וכל יום שעובר הוא בעצם התאבד באותו יום, כלומר הוא בעצם הרג את היום, הרג זמן, ובעצם היום הזה זה יום של מוות, יום שעבר, וחז"ל אומרים, תשוב יום אחד לפני, כי אחרי זה אין לך את הכוח, וכל יום התשובה צריכה להיות תשובה דרוך, שאדם דרוך, שאדם מבין שמוות זה חידלון של כל הכוחות, שאדם מבין שהוא יוצא מעולם הזה, שזה כזה לא חשוב, זה החתירת מחתרת מתחת לכיסא הכבוד.
מעין חידלון, שהוא עכשיו זוכר ומעמיד את יום המוות לפניו, כשהוא אומר שיום המוות, אנשים צעירים מדברים על מוות, כן, הם אומרים שמבינים שהם צריכים לצאת מההבלי עולם הזה, ולחתור מחתרת ולעשות משהו חדש, ולא יצור אותם כלום, הם חותרים מחתרת. ראיתי דברים נפלאים, במשל שרבנו יונה, רב שפירה, מביא את זה, וזה עומק חדש, שהמשל המפורסם, ששרי תשובה, שאדם, אסורים בבית הסוהר, גנבו, והם צריכים לשלם, והם, וגם כפל, וגם עונש של המלכות, שלא יהיו פה גנבים, ואין פה סליחות ומחילות, אין להם ברירה, אלא לחתור מחתרת. והם חותרים, ועובדים כולם יחד, וכולם בורחים, חוץ מאחד, שכנראה אין לו כוח, הוא מפחד, לא יודע מה יש בחוץ, ומגיע השר בית הסוהר המפורסם, והוא משתולל, כולם ברחו, אבל הוא מתחיל להסתכל על האסיר הזה שנשאר, והוא אומר, אתה, במשל אין שהוא משתולל, הוא רואה שכולם ברחו, הוספתי וגרעתי, הוא רואה שכולם ברחו, מסתכל, רואה אחד שלא ברח, אומר, מה אתה עושה פה? תחיל לתת לו מכות, אתה מזלזל בכל הדין שיש, אתה לא מפחד מכלום, זה כאילו טוב לך איפה שאתה, ונתן לו מחתות, מכות, עד שהוא, אם הוא יכול למצוא איזושהי מחתרת, הוא ימצוא את המחתרת. נסה לברר מה שרי תשובה רבינו יונה הבין, ובפשט הפשוט במחתרת, שהייתה אפשרות, כשיש אפשרות לחזור בתשובה, ואדם לא חוזר בתשובה, השר בית הסוהר לא מבין. תשובה היא ברכה, היא אפשרות. אם אתה לא מנצל את זה, קמים באמצע הלילה, ואתה לא מוצא את המחתרת, אז זה פשיעה גדולה, זה כאילו, לא אכפת לך כלום, טוב לך איך שאתה, עכשיו נותנים לך את כל היוד גימל מידות, והיוד גימל מידות שצועקים, הם בעצם התחברות למידה שהשם לאחר החטא. תפיסה, מפגש חדש עם הקדוש ברוך הוא, עם כל מלא רחמים, ואם זה לא מעניין אותך, אז אתה בזה גוף הפושע, ובזה גוף מגיע לך מקום. אבל הוא מעיין במשל, הוא אומר, זה לא מה שכתוב. אם היה משל, משל הייתה, הוא הביא שהיה מבצע פעם, שכל מי שגנב צהל, כל מי שגנב נשק בצהל, אז אדם תקוע. הוא רוצה להחזיר את הנשק, כל הציוד הגנוב, אבל לא יודע לעשות את זה, הוא ילך למחנה הצבאי, והם יגידו, גנב את הנשק, יש משפט. אז עשו בצהל יום אחד שאפשר להחזיר ציוד בלי כנסות. אדם שלא מנצל את היום הזה, והוא פושע, זה חוצפה, סימן שהוא רוצה את זה אצלו. אבל זה לא המשל. משל כאן, שכביכול, השר בית הסוהר, הוא אוהב את אלה שחתרו מחתרת, אוהב את אלה שברחו, אלה שברחו הם מתחמקים, הם בורחים מכל הדין, זה טוב, מגיע להם צ'ופר, שהם גנבו ממידת הדין, ואומר רב שפירא, זה דברים עמוקים ואמיתיים, וקולעים לעומק המשל הזה, שכן זה מצוין, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, שתברח, תמצא דרך לברוח ממידת הדין, לעקוף, תחתור מחתרת, אז אתה תראה שפתאום תגיע לכיסא הכבוד, זה י"ג מידות הרחמים, שאדם בורח, הוא אומר, אני לא שם, אני לא אהיה, אני אצא מבית הסוהר הענק שהחטא מכניס אותנו, ואני אצא ממידת הדין, ואני אמצא חיים חדשים. ואותו אחד שנתקע שם,
בשר בית הסוהר, והוא קיבה שתמצאו. אתה נתקעת פה, אתה קשור לחטא, אתה חוצפן, אתה לא מחפש. והמחתרת היא כבר, חתרו את המחתרת. ויש, זה כל כך פשוט. וקלות התשובה, כתוב בהרבה ספרים, תגיד י' ג' מידות זהו, מה הבעיה? זה עובד. תתחבר למידת הרחמים, תשאיר את זה, תתחנן, תבכה, רינה, תפילה, תהיה מחובר לזה, תמצא את המחתרת, ובזה אתה ישר מגיע לכיסא הכבוד ולמידת הרחמים.